הוועידה שתיפתח מחר בבחריין ספגה הרבה ביקורת. הפלסטינים מחרימים, נציגים ישראלים רשמיים לא הוזמנו, ומדינות ערב שולחות נציגים זוטרים בלבד. אבל הישג קטן היא כבר השיגה. ממשלת בחריין אישרה לראשונה מזה 25 שנה לעיתונאים משישה כלי תקשורת ישראלים להיכנס לממלכה. טוב, אז אנחנו כאן ברבת עמון, אנחנו מתחילים מפה את החלק האחרון של המסע שלנו לבחריין. טיסה בסך הכל של שעתיים וחצי בדרך למקום שממנו בעצם לא שודרה אף פעם מהדורת חדשות בישראל. בואו. המטוס החדיש של חברת התעופה הבחריינית גולף אייר לא עמוס במיוחד. כמה עשרות מקומיים, עובדים זרים, תיירים ועיתונאים ישראלים. במפה שאתה רואה את המסלול של המטוס, לא קו שבכל יום. אנחנו עכשיו בערך באמצע הדרך לבחריין, אנחנו עוברים עכשיו מעל לסעודיה, מתחתנו מדבר הנפוד הגדול, וממש בערך עוד שעה אנחנו נגיע, ננחת במנמה. אגב, יש לא מעט ישראלים שעושים את המסלול הזה כל שבוע, בעיקר אנשי עסקים, אבל גם נסיעות חשאיות של נציגים של ממשלת ישראל. כשהמטוס נמצא כבר מעל מי המפרץ הפרסי בדרך לנחיתה, מבינים כמה זעירה בחריין על 700 אלף התושבים שלה. לא הרבה יותר גדולה מגוש דן, דחוקה בין סעודיה לבין איראן. انا الساعه 3:05 مساء مره اخرى نيابه عن شركه طلعان قديس خلطان 400 طاقم نود ان نشكركم على سفركم معنا شكرا ومع السلامه. אז זהו, הגענו למנמה, לבחריין. אגב, קיבלו אותנו מאוד מאוד יפה, בידוק במכס היה קצת יותר ארוך, אבל אנחנו פה. הבחריינים לוקחים את הוועידה ברצינות רבה, הם מאורגנים ואדיבים, כל אורח שמגיע מקבל טיפול VIP. כ-300 דיפלומטים ואנשי עסקים מעשרות